רבותיי, קהל קדוש, ברשותכם נראה לחזור ולהזכיר דברים ידועים ומפורסמים, מה שנחוץ לנו עכשיו כהיום הזה. כבר ידוע מפורסם מה שאמרו, רופא טוב כשהוא בא לרפות את החולה, חוקר מה הסיבות שהביאו את החולי, לא על אף אחד, ואז נותן לו את הרפואה. כבר סיפרתי פה לפני הרבה שנים, אולי 30 שנה, אולי יותר, ביקשו ממני לעזור לאיזה אחד, לא על אף אחד שהיה חולה. הלכתי לרופא ובאתי אצלו, אמרתי לו, באתי בנוגע לפלוני. אומר לי, כן, כן, שב. ישבתי אצלו, והוא הוציא את הפנקס של הרצפטים, והתחיל ממלא רפואה כזו, רפואה כזו, רפואה כזו, ואני לפי תומי, מעשה שחק יש פה. אומר לי, אחד מהרפואות יעזור לו, שומע? תאמינו לי, אפילו חתול הייתי שולח לרופא כזה. הוא צריך קודם כל לזהות את החולי, ואחר כך להביא את הרפואה, אבל לא כותב לו שם 10 מיני רפואות, 15 מיני רפואות, ייקח, אחד יעזור, לדברים בטלים. למה אני מקדים את זה? לדאבוננו הרב, כבר הגענו 1953 שנה לחורבן בית מקדשנו ותפארתנו. צריכים לחקור מה הסיבה העיקרית השורשית שכל כך מתארך הגלות השחורה הזו שלא הניחה לנו מידה טובה. סתם, אין סתם. לא חשיד קודשבריחו דעבי דינה בלא דינה. אז מה הסיבה? אז בוא נראה סיבה שורשית שלימדו אותנו חכמי הזוהר הקדוש בפרשת בית חנן. אני מכיר לכם דברי הזוהר. פתח ואמר, הן עד עוד היום גדול לא יאסף המקנה. היי קרא את הפסוק הזה, מה שכתוב אצל יעקב אבינו, וכמוה העמידו אותה והסבירו רבותינו, כד ישראל התערון בתשובה לקמי קודשא בריחו, כאשר אנחנו נתיב מעשינו, נחזור בתשובה שלמה. דרך אגב, עוד חודשיים מהיום, איזה יום? יום הכיפורים, לא לשכוח, חודשיים. כד ישראל התערון בתשובה לקמי קודשא בריחו, נחזור בתשובה, נשפר מעשינו, נזהר בן אדם לחברו, בן אדם למקום, אז בזכות דאורייתא יטובון להרעה קדישה ויתכנשון מן גלותה. כשיהיה את המהלך הזה של תשובה, ותשובה נעשית רק על ידי עסק התורה. רבותינו אנשי כנסת הגדולה, תקנו לנו תפילה על התשובה. ואיך היא פותחת? השיבנו אבינו לתורתך. רגע, אתה מדבר איתי על תשובה? מה אתה פותח תורה? כי אי אפשר. מציאות של טובה, של תשובה, תהיה כשיש עסק התורה. אומר הזוהר, כד ישראל יתעורון בתשובה כמקודשא בריחו, בזכות אורייתא, כשאנחנו נעסוק בתורה כדבעי, ואז יטובון להרעה קדישה, נחזור לארץ הקודש, ויתכנשון מגלותה. אומר, הן עוד היום גדול, ודאי יום אחד יהיה גלותה לישראל ולא יתיר. כך כתוב במדרש גם כן באיכה רבה על הפסוק שם ביום אפו. יום אחד, זו הייתה התוכנית האלוקית שיהיה עונש הגלות לישראל, יומו של הקדוש ברוך הוא, 1,000 שנה כידוע. והנה אנחנו כמעט יומיים, 1953, מה קרה? אם הזוהר הקדוש ורבותינו אומרים בגלותה יהיו ישראל חד יומה ולא יתיר, כדכתיב נתנני שוממה כל היום דבה, אז איך קרה מציאות כזו שכבר 1953? אומר פה הזוהר, דבר קורע את הלב. כל זה שהקדמנו, כשישראל יתערבו בתשובה יחזרו. אומר הקדוש ברוך הוא, עוד היום גדול לא עת אסף המקנה, בלא זכות ובלא עובדין דקשרן. אם אין לנו את הזכויות, את התורה וכולי, אז היום הזה מתגדל ומתארך החמנה לסלן. אבל אסבת אחד לכו, רפואה אחת אני מציע לכם,
אומר בורא עולם לכולנו, לכו השקו הצון, מה זה? השתדלו באורייתא, התשקעו מימי דאורייתא. אם אנחנו להשקיע את הצון, כלל ישראל, ואין מים אלא תורה, כמו שדרשו רבותינו, אם נעסוק בתורה, השתדלו באורייתא, אז מה יהיה? לכו רעו, אתם תגיעו למקום המראה, אתר דנייחה, מקום של מנוחה, מקום של שלווה, מקום של ברכה, לאתר טבע וכיסופה דחסנתכון, לאותו מקום שאנחנו מצפים לירושה הזאת. אז מה יוצא? יוצא שבאמת התוכנית הייתה תוכנית האלוקית ליום אחד, ואם נתארכה הגלות שלא הניחה לנו מידה טובה, זה בעבור שאנחנו לא מנצלים את העצה שאמר בורא עולם, אס ותחד יתלכו. תורה, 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 וזה הנשק היחידי שיעזור לנו לגאולה. ועוד מעריך הזוהר פה מאוד מאוד, מי שרוצה יקרא פה בפרשת בית חנן דף רש עין, על העניין הזה, על המהלך הזה, אומר, עוד יום גדול הוא היום דיקרא יום מהומה ומבוסה ומבוכה, יום דיתחריב במקדשה ונפלו ישראל בגלותה. זה היום הזה של המהומה והמבוכה וכו', בגין עובדים בשין, בגלל המעשים הלא טובים. ההוא יום ההתמשיך, היום הזה במקום שיהיה יום אחד כבר נמשך כמעט יומיים, נפלו ישראל בגלותה. התמשיך והתמשיך, אין עוד היום גדול, לא את יוסף המקנה. השקו הצון במילה דאורייתא, בזכות הדאורייתא, איפקון ישראל מן גלותה. זה מה שמביא לנו את הגאולה. אני רוצה לסיים בדבריו הנוראים של רבנו הרמח"ל. הזוהר מעריך, מי שירצה יעיין שם, בדבריו הנוראים של רבנו הרמח"ל זצ"ל. יש לו מאמר דרך עץ חיים, נתפס בסוף עם מסילת ישרים. והדברים שם ידועים, אבל טוב לחזור ולשנן, להזכיר. אומר, התיקון יהיה על ידי עסק התורה. כמו שראינו עכשיו בזוהר מפורש, וכך אמרו רבותינו בכל המקומות. והוא מביא מאמרים מדברי רבותינו על היסוד הזה. הנה, אני מקריא דבריו הקדושים של רבנו הרמח"ל זצ"ל. הנה מהמאמרים הללו שהוא הביא מקודם, תבין ותשכיל בשכלך הזך, כל אחד יבין משכלו, כי אין תרופה למכתנו כי אם בעסק התורה. לא לחפש עצות אחרות, זה השורש וזה העיקר וזה היסוד. רוצים רפואה, רוצים גאולה, עסק התורה. ברוך השם, כל אחד יש לו שיעורי תורה, אבל להיות מוסיף והולך, לבוא בקביעות יום יום, ברוך השם, בתי כנסיות פתוחים, בתי מדרשות פתוחים, לבוא בקביעות יום יום. למה? למה דווקא עסק התורה? כי אין לך דבר המחליש כוח השטן כי אם עסק התורה. זה הנשק, הנשק היותר חזק, היותר מועיל, היותר גדול. ופה מביא סיפור קורע לב. כמו שהוגד לנו בימי המנוח החסיד המקובל הגדול, הרב רבי שמשון אוסטרופולר זצ"ל, השם מקום דמו, אז כידוע בשנות תח"ת, היו גזרות קשות בארצות אירופה, פולין, רוסיה, היה מרד הקוזאקים, ומלחמה גדולה היה, בעוונות הרבים נהרגו אלפים ורבבות מבית ישראל, השם מקום דמם, נשפכו כנערות איתן. יש אחד מאותו תקופה, רבי נתן נטע הנובר, הוא כתב ספר בשם יבן מצולע, מתאר מה שכתוב, מה שעבר עליהם, איזה אכזריות, איזה שפיכות דמים, השם ישמור, השם ישמור. בסוף גם הוא נהרג בגזרות הללו של תחתת. היה מרד הקוזאקים, הוא מתאר שם, אי אפשר לקרוא, סיפר לי חבר, קרא את זה, התעלף מרוב עוגמת נפש, מרוב הכאב שכתוב שם. ואז מאחד הגדולים שהיו אז, היה רבי שמשון אוסטרופולר, זה שיש ממנו את האיגרת שאומרים בערב פסח, וסיפרו לי כמה אנשים שהם עברו את השואה שהייתה באירופה, של הנאצים ההורים, מה שימם, אומר, היינו כל ערב פסח, קוראים את האיגרת הזו, בזה ניצלנו. כך אמרו עיד אולי. על כל פנים, הוא היה גם כן מאותם ההרוגים של אותה גזרה קשה. מסופר שהוא היה יושב בבית המדרש, עם תלית ותפילין, ונכנס קוזאקי ארור,
וראה אותו יושב פניו מירות פני החמה, יושב עוסק בתורה, בא מגבו ותקע בו את החרב ומשך אותה עד שהגיע לקשר של תפילין, ואז יצא נשמתו בקדושה, השם מקום דמם. אז הוא רבי שמשון היה איש אלוקים קדוש ונורא מגדולי רבותינו המקובלים, וכאן רבנו הרמח"ל מביא סיפור עובדה נוראה. כמו שסיפרו לנו בימי המנוח החסיד המקובל הגדול הרב רבי שמשון אוסטרופולר, כשהייתה הגזרה הנוראה בשנת תפחת, השביע הרב הנזכר את השטן, השביע אותו, תענה, ושאל, על מה ולמה אתה מקטרג על עמנו בית ישראל יותר מכל האומות? 70 אומות יש, מה אתה רוצה מאיתנו? כל הזמן גזרות, כל הזמן שמדות. יש ספר שנקרא עמק הבכה, וכן ספר שבט יהודה, הם שניהם מתארים את הצרות שעבר על בית ישראל מזמן החורבן. עמק הבכה שביוסף הכהן, ושבט יהודה שביהודה בן וירגה, מתארים כל מיני, אנחנו לא יודעים, לא מכירים את ההיסטוריה, מי יודע שלפני 700-800 שנה היה שמד גדול והרגו את כל היהודים שהיו בבית שאן, לא השאירו אחד מהם. שם הם מתארים את הכל. הכל פנים, אז הוא שואל, מה אתה רוצה מאיתנו? מה אתה מקטרג על עם ישראל יותר מכל האומות? מה זה? והשיב לו, אחרי שהוא השביע אותו רבי שמשון הקדוש, הוא ענה לו, התבטלו מאיתכם שלושה דברים ואני אחזור מכתרוגי. איך אומרים? בוא נעשה עסק. אם אתם, בית ישראל, תפסיקו, תתבטלו משלושה דברים, אז כבר לא יהיה כתרוגים, נהיה בידידות. מה? שבת, מילה ותורה. חזק וברוך. אלה שלושה דברים שהם ברית. מיד ישיב לו הרב רבי שמשון, יובדו הם, כהנה וכהנה, ולא תתבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה הלילה. זה אתם מציע לנו? שאנחנו נפסיק שבת במילה ותורה? לא, לא יעלה על הלב כדבר הזה. חלילה, חלילה, אפילו עוד גזרות, חז ושלום. ויובדו כהנה וכהנה, אלפים ורבבות עוד, אנחנו לא נבטל עוד אחת מתורתנו הקדושה. אומר רבנו הרמח"ל זצ"ל, הרי תבין ותדע שכל הקבלות שנתתי לך עד הנה אמת. הנה, יש לנו פה עדות בעל דין. עומד פה השטן בכבודו ובעצמו, מבקש שנפסיק מתורה שבת ומילה. אלא, שמע מינה, לימוד תורתנו הקדושה ליצר הרע, לסתרה הרע, שם המוות, ולאחינו בית ישראל שם חיים. כשאתה בא לשיעור, כשאתה יושב ולומד, אז זה לא רק משהו אישי שלך, שאתה עולה ומתעלה ומתקדש, אלא מרבה תורה, מרבה חיים. למי מרבה חיים? לכל בית ישראל. בכל מקום שהוא, בכל תוצאות ישראל, הם ניזונים מכוחך, ואתה בלימוד שלך נותן להם חיים, נותן להם ברכה, נותן להם שלום. אומר הרמח"ל, אני מסיים, והנה תראה שחורבן בית מקדשנו ותפארתנו, ושגלינו מארצנו, היה בעוון ביטול תורה. מה היה מכה פטיש? זה מי אמר? אומר, זה כתוב בחומש, בפתח חומש. ואמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? הגויים מתפלאים. ארץ ישראל, כותב הרמב"ן, היא מבחר היישוב. אין ארץ יותר טובה ממנה. והנה היא שממה, בית המקדש חרב, היהודים נהרגו, גלו מארצם. הם שואלים, מה זה ועל מה זה? מה קרה? איך עשה השם ככה לארץ הזאת? הם שואלים, והם מיישבים, הם תרצים. ואמרו, על אשר עזבו את ברית השם אלוקי אבותם. זה הסוד והיסוד. ברית, מה שכתוב שם, מיינו תורה. אז הנה אתה רואה, מפורש בחומש, השאלה והתשובה. על מה? נטשנו את התורה, עזבנו ברית השם, אז קרה מה שקרה. ובאמת מצינו שוויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה וגילו עריות ושפיכות דמים, ולא ויתר על מעשה של תורה, שנאמר על עוזבם את תורתי. קודם כל לא לטעות. במאמר הזה, אין ויתורים. אם אדם עשה ספק איסור דרבנן, יבוא איתו בחשבון בשמיים. אז מה כתוב בויתר? כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן, ותרו חיה, ותרו בני מאוי וכו'. אז מה כתוב בויתר? אלא הביאור, ויתר פירושו העריך אף. יש מידה בשמיים שהקדוש ברוך הוא לא פורע מיד. בכל מיני חשבונות. מעריך הפי, אבל בסוף גבה דילי. גובה את שלו. אז אפילו על אבון חמור של עבודה זרה וגילו עריות ושפיכות דמים, יש את ההנהגה של מעריך אף.
אולי ישתפר, אולי יתקן, אולי יחזור בתשובה. ואם לא, אז בא החשבון. אבל העניין של ביטול תורה מואסים מללמוד, מה שמלאכי השרת נלחמו בשמיים. מה אתה נותן את התורה לישראל? תנה אותך על השמיים כמו שאמרה הגמרא בשבת. על זה אין ויתור. מיד חלילה שפורענות. שנאמר על עוזבם את תורתי. ובפירוש צובח הנביא ירמיה, ואותי עזבו ואת תורתי לא שמרו. דרשו רבותינו, הלוואי אותי עזבו תורתי שמרו, כי התורה תחזיר אותם למוטב, תחזיר אותם בתשובה, והכל יהיה על הצד היותר טוב. אומר, נמצא שכל הכעס שכעס הקדוש ברוך הוא על עמו ישראל בשביל תורה. אז מי שרוצה קצת להיות מועיל לבית ישראל, לעזור לנו לצאת מכל הצרות, מכל המחלות, מכל המגפות, מכל התאונות, מכל הבעיות הרוחניות שיש, אני לא רוצה להאריך, ידע שהוא פועל את זה בעסק התורה. כשהוא בא לשיעורים, וגם מותר ללמוד בבית, אין בזה בל תוסיף, אדם יכול ללמוד גם בתוך ביתו, מרבה תורה, מרבה חיים, כמו שאמרנו, זה העומד לימין ישראל להינצל מכל הבעיות, מכל המצוקות, מכל הצרות. אומר הרב, הנה, נמצא שכל הכעס שכעס הקדוש ברוך הוא על עמו ישראל, היה בשביל התורה. כי בכל פעולה, אין מי שיבין שורש הפעולה, איכותה ומהותה, כי אם הפועל עצמו, זה שעושה את הפעולה, הוא יודע. למה הוא עשה את זה? לכן, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, שהוא הפועל כל הפעולות, יודע שעסק התורה ראש לכל התיקונים. מחפשים אופנים להתקרב לבורא, לתקן המעשים, להשתפר. אומר לך, עסק התורה ראש לכל התיקונים. ולכן הזהיר עליה כמה פעמים בחומש, וכעס עלינו כל הכעס הגדול הזה על אשר עזבו את תורתו. מסיים הרמח"ל, והנה כלל זה בידינו, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כאילו נחרב בימיו. כך אמרו רבותינו בירושלמי במסכת יומא. מה פירוש? אם עדיין לא נבנה המקדש בזמננו, הווה אומר שאנחנו ממשיכים ועושים את אותם פעולות שעשו אותו דור שחרב המקדש בימיהם. לכן לא נבנה. אם היה לנו תיקון לאותו קלקול, מיד היה נבנה. אז אם עדיין זה נמשך החורבן, נמשך הגלות השחורה, פירושו של דבר שאנחנו עדיין פועלים ועושים את אותם המעשים שעשו הדור שנחרב בזמנו. אז לכן אמרו כאילו נחרב בימיו. מאחר שהם בית ישראל בעלי בחירה יכולים לפעול במעשיהם הטובים שיבנה בית המקדש ולא עשו, היינו אנחנו בפעולות הטובות, במצוות, בזהירות בין אדם למקום, בין אדם לחברו, כל הגמרא במסכת גיטין שעוסקת באגדות החורבן, על מה מדובר שם? בין אדם לחברו. ומה זה התחיל? עובדה דקמצא בר קמצא. וזה התחיל הסיפור שהוא לא ויתר לו וכו' וכו' כידוע. מה מסיים הגמרא? המעשה האחרון שהביאו, שוליה דנגרה, אותו סיפור אכזרי שהיה, ועל זה נחתם גזר דינם. אם לא הייתה הנקודה הזו של בן אדם לחברו, היה עוד יכול להיות ערך אפיים. אבל ברגע שמתחיל קלקול בן אדם לחברו, מיד יש משפט. אין רחמים, נורא נוראות. לכן צריך להשגיח בדברים האלה. רבנו החפץ חיים בהקדמת הספר שלו מביא את הגמרא במסכת יומא שאומרת על מה חרב כל החורבן הגדול הזה, על עוון שנאת חינם. אומר, מאיפה בא שנאת חינם? מאיפה? מלשון הרע. זה הולכים ביחד, זה זוג. כשיש שנאה על פלוני, אז הוא מדבר על הבראות, מדבר בגנותו, הוא ככה והוא ככה והוא ככה. נמצא, וכך אומר הגמרא מפורשת, הגמרא שם במסכת גיטין בדף נ"ז עמוד ב', אומרת שהחורבן היה בגלל לשון הרע, תראה שם ברש"י. על כל פנים, אז זה צריכים זהירות, בד בבד, עם תורה שהיא חיים, צריכים להשגיח בעניין הזה של שמירת הפה, שהפה יהיה טהור וקדוש, ילמדו את ההלכות, ילמדו את המוסרים. אדם להשקיע שנים על שנים, אם זה יועיל לו פעם אחת לחיים. נסיים. אנחנו בעלי בחירה, יכולים אנחנו לבחור בטוב, בטוען טוב אל התורה, יבוא המקדש, יבוא המשיח. כן הדבר הזה, מאחר שלנו משפט הבחירה למאוס ברע ולבחור בטוב,
לעשות התיקונים הגדולים על ידי עסק תורתנו, כמו שהוא אמר, שעסק התורה מחפר על הכל, מתקן את הכל, ואין אנחנו עוסקים, אם אנחנו חלילה מתרשלים מהדבר, נמצא אנו גרמה בנזיקין, ואז כוחות הטומאה מתגברים, מסיים פה, ובדי יפקון מן גלותה, בזכות לימוד התורה, כל אחד ואחד, בפרט אם זה סתרי תורה עוד יותר, על כל פנים, זה מוסר השכל לכולנו. כבר 1953 שנה, מי חלם שיהיה כל כך הרבה שנים? מי חלם? ולא הניח לנו הגלות הזו שום דבר טוב. תמיד יש לנו את הבעיות מכל בארץ וחוץ לארץ. סיפר לי רב גדול, אומר, בזה אני מסיים, אומר, היה לפני שנות דור שואה, נהרגו אותם 6 מיליונים, שם מקום דמם. אבל אומר, זה שואה מפורסמת, אבל יש לנו כל יום שואה נסתרת, שואה שקטה. מה פירוש? אומר, אנחנו נמצאים פה בירושלים, לא מכירים את המצב שקורה בארצות חוץ לארץ. התבוללות, הנשמות של בית ישראל נאבדים. ראיתי בספר כותב, נסעתי לצרפת, לפני 20 שנה יותר. הגעתי לשם, אמרו טוב שבאת לאיזה עיר. מה? אומר, הלילה יש חתונה, אתה מוזמן? או, יופי, חתונה, למה לא? בא לחתונה, אומר, לא ראיתי חתונה שמחה כזאת. איזה שמחה, איזה ססון, איזה ריקודים. שאלתי אחת, תגיד, מה כל כך השמחה הגדולה? אולי לא מצוי אצלכם עניין הזה של חתונות, לכן זה פעם ביובל, אז אתם כל כך שמחים. אומר, לא, דווקא מצוי אצלנו חתונות. אבל מה השמחה הגדולה? זו חתונה ראשונה מזה 15 שנה ששני בני הזוג יהודים. שומע? שומע? אנחנו פה, אנחנו לא יודעים מה קורה. חפץ חיים בכה, הרם קרן ישראל עמך. ריבונו של עולם, אם תימשך הגלות, לא רק שלא יהיה פירות, גם הקרן יכולה ללכת לאיבוד. אז אבינו מלכנו, עשה להרם קרן ישראל עמך. כל אחד מאיתנו, בתורה שלו, במצוות שלו, בתשובה שלו, פועל אגונה מגנה ואצולה מצלה על כל בית ישראל. ולדעת, זה הסוד וזה היסוד. מרבה תורה, מרבה חיים. יהיה רצון שנזכיר כולנו לאלתר לגאולה שלמה, תשובה שלמה, רפואה שלמה, אמונה שלמה, וכן יהיה רצון ונאמר אמן. כל טוב.